מה היה המצב התחלתי ב-7 באוקטובר? ב-7 לאוקטובר היינו על סף מלחמת אזרחים. היינו על סף מלחמת אזרחים, וקשה היה מאוד לנתניהו לעשות מה שהוא רוצה. הוא לא יכול היה לעשות מה שהוא רוצה. עובדה שהוא נסוג מהחקיקה המשפטית. יש לנו כאן. עובדה שהוא נסוג מזה. כלומר, נתניהו לא היה חופשי. היה כאן גם, לדעתי, לא רק על סף מלחמת אזרחים, הייתה כאן הפיכה צבאית. הצבא, המוסד, השב"כ, לא נשמעו לראש הממשלה, אמרו שהם נשמעים לבג"ץ, ליועמ"שית ולמי לא, ולכן הם גם לא דיווחו לראש הממשלה ערב ה-7 באוקטובר, שיש בעיה של סף פשיטה על כמה יישובים של החמאס. עכשיו, עם צבא לעומתי כזה, עם מוסד לעומתי, עם שב"כ לעומתי, היה צריך לנהל את המלחמה הזאת. מהר מאוד נתניהו הכניס לממשלה את כחול לבן, את גנץ ואת איזנקוט, שהם היו לעומתים לראש הממשלה. הם אמרו שהפריוריטי הראשון של המלחמה זה החזרת השבויים.